לא מספיק פגיעה, אבל אנחנו רואים אותם עושים תרגילים די מדהימים. האמת שבעניין של האולימפי לי קשה לעזור לך בעניין הזה, אני לא בטוח, אבל זה שווה בדיקה. שווה בדיקה, שווה. את השידור הבא עדיין. תכין שיעורי בית. אבל כנראה אני לא אתחרה בזה באולימפיאדה. זה לא יהיה בשבילי. זמנך עבר, אתה אומר, בעניין הזה. אני חושב שכן, כן. או בכלל, בכל אחד מענפי הרכיבה יש אתגר בלתי רגיל, מכיוון שלשלב את כל היכולות האתלטיות של הספורטאי עצמו, של הרוכב עצמו, צריך לבוא לידי ביטוי גם בשילוב עם הסוס. כן, אנחנו רואים עכשיו את ירדן קורזים מבית חשמונאי, בת 5.5. זה פשוט תענוג, זה כיף לראות את זה. אני, קודם כל, שבגיל הזה על סוס, עם הביטחון שיש לה על הסוס. היא תוכל לעשות כל מה שהיא תעשה. בעתיד היא יכולה להתחרות במה שהיא רוצה. קואורדינציה והשיווי משקל והגמישות שהבנות האלה לומדות תוך כדי, זה פשוט התעמלות, הם התעמלות לכל דבר. וריקוד. כן, יופי של חוויה, יופי של מופע. בת 5.5 אמרנו. כן, המאמנת של הבנות האלה, הרוכבות של סיאלו, היא נטע קורזים. היא עושה איתם עבודה מדהימה. אני לא רוצה לגנוב את ההצגה מהילדות המדהימות האלה, אבל אני חייב להגיד משהו פה על הסוס. תראה איזה שקט יש לדבר הזה. יש לו שני אנשים על הגב שקופצים מצד לצד. אין, והוא ממשיך, כאילו לא קרה כלום, ממשיך במעגל שלו. וזה נהיה לאט לאט יותר משני ילדים, יותר משתי ילדות. זה... מי שמבין בסוסים יודע כמה זה לא פשוט ולא מובן מאליו העניין הזה. כי יש סוסים שרק משהו זז להם על הגב ואתה יכול למצוא אותם בצד השני של המגרש בריצה מטורפת. לא והסוס הזה היא קופצת. פשוט מדהים. לזה עוד לא הגענו, אה? עכשיו אני מבין למה דייב לא השתתף באולימפיאדה בחיים, בעניין הזה שקשור בוולטינג, כן. בוולטינג. אבל אני צריך ללכת לדבר עם המאמן שם ולראות אם הסוס הזה למכירה. כן, זה סוס שכל אחד מאיתנו היה רוצה בחצר. מה שיפה אבל לראות, אנחנו רואים כאן את מה שהם עושים על הסוס, אבל סביב זה יש המון עבודה, הם לומדים איך לטפל בסוסים, ואיך לעבוד אחד עם השני, ואיך לעבוד בתור קבוצה. הנה עכשיו אנחנו רואים את אחת הרוכבות היותר בוגרות, עובדת בקאנטר, שזה המקצב שראינו קודם את הסוסים רצים במקצה הריינינג. זה מקצב שלשבת עליו זה לא קל, אז היא פשוט עומדת לו על הגב, זה מדהים. ועושה כל מיני תרגילים. זה מה שנקרא Don't try this at home. או שכן, השאלה מי אתה. כן, עם מאמן ושיעורים, כן. ואז תוכלו לנסות את זה בבית שלה אולי, בחווה שלה. כן, רק נזכיר שאנחנו בהפסקה קצרה עם המופע היפהפה הזה, מופע הוולטינג של הרוכבות של סיאלו. המאמנת נטע קורזים עם הנערות הצעירות, הילדות הצעירות הללו. עוד מעט נהיה עם חמש הריצות האחרונות בגמר אליפות הריינינג. אנחנו כבר סיימנו את 5 הריצות הראשונות שאמיר לוי 144 נקודות מוביל, נכון לעכשיו עם צ'יק ניו ליידי את התחרות הזאת. וואו, תראו את האלמנט הזה שהבנות מבצעות. תשימו לב הנערה הכי בוגרת פה היא בסך הכל בת 13, והם הגיעו והן מתאמנות בין כמה חודשים לשנה וחצי, הבנות האלה, והם פשוט הגיעו לרמה ממש מדהימה. אז אם אני מתחיל עכשיו בעוד שנה וחצי, אולי אני יכול להפתיע? Yeah, right, אתה אופטימי. טוב, זכינו למזג אוויר פשוט נפלא היום, 26 מעלות כאן בחוות נצר סירני. אפילו השמיים מחייכים אלינו, עוד מעט הטרקטור יסיים את המלאכה שלו לקראת 5 הריצות האחרונות באירוע הגמר.